כשמישהו פוגע בנו, או משבח אותנו, הוא למעשה נוגע לנו בנקודות מאוד ספציפיות פנימיות. זה אומר איך אני דן את עצמי ביחס למי שאמר ומה שאמר. אז זה מאוד תלוי מי אמר וגם מה אמר. למה זה תלוי? כי אני נתתי לאומר ולנאמר את המשמעות של הדברים. לדוגמה, נגיד אדם שאני לא כל כך מכיר, בא אליי ואומר לי, אתה טיפש. אז בסדר, הוא אמר את זה. אם אני לא רואה את עצמי בתור אחד כזה, או ביחס לאותה סיטואציה, או ביחס לאותו אדם, אז אני לא אתייחס לזה. אבל אם זה אדם מאוד חשוב בעיניי, שהוא בא ואומר לי, אתה טיפש, אז אני אפגע מזה, כי אותו אדם יש לו משמעות בעיניי, לכן יש משמעות למה שהמילים שהוא אומר, ולמה שהוא אמר. עכשיו, אם אני רואה את עצמי בתור אדם טיפש, אז באותו רגע כשהוא אומר לי שאני טיפש, זה אומר שהוא הפעיל אצלי איזשהו מנגנון שהוא כבר פגוע בפנים, שאני דן את עצמי בצורה הזאת, ולמעשה הוא רק לחץ על איזשהו פצע, שהפצע הוא כואב, הוא פשוט הזכיר לי שהוא קיים שם. ולכן אני נפגע, ככל שהאדם יותר גדול, והמילים שלו הן יותר כואבות לי, ככה הפגיעה שלי תהיה יותר גדולה ביחס לזה. אבל אם זה אדם זר, אז זה לא יפעיל לי, לא יפעיל לי רגש כלשהו. כנ"ל אם זה דבר חיובי, זאת אומרת מישהו שהוא חשוב מאוד בעיניי, ייתן לי מחמאה, אז ככל שהוא יותר חשוב, המחמאה תהיה יותר ערכית, וככל שהמחמאה תהיה, אני מזדהה איתה יותר, כי אני רואה את זה בעצמי, ככה אני יעריך את המחמאה והיא תשפר אצלי משהו. זה אומר שלמעשה נתנו את הכוח לאחרים לפגוע לנו או לגוע לנו ברגשות. וזה לרוב נובע כתוצאה משפיטה עצמית שאדם שופט את עצמו. זאת אומרת, ברגע שאדם רואה את עצמו בתור טיפש, והוא יורד על עצמו כל הזמן, אז מישהו אחר שאומר לו את זה, אז זה יפגע בו. ככל שהמישהו הזה יותר חשוב, וככל שהוא יבהיר את זה שהוא טיפש, אז זה יפגע בנו. מאידך גם כן למקום חיובי. לכן כל הדברים האלו קשורים להערכה עצמית, אהבה עצמית, ביטחון עצמי. ככל שאדם יראה את עצמו באופן חיובי יותר, הוא עצמו, אז הוא לא ייתן לאחרים משמעות לשנות את זה אצלו. ברכה והצלחה.